קורה? איזה כיף שחזרתם לערוץ שלי. תקשיבו, קניתי מלא דברים בשביל לעשות את זה. אני רוצה, אם כבר אני עושה את זה, אני רוצה שזה יהיה פיקס. אני שנים, באמת שנים, רוצה לשים פאות. בעיקר פאות צבעוניות, בגלל שאני באמת מאוד מאוד אוהבת לצבוע את השיער שלי בצבעים שונים, אבל לא רוצה להרוס את כל השיער שלי, כי כאילו יש לי גוונים של בלונד וזה, אז אתם יודעים. אז למי שאולי במקרה לא יודע, פאות זה משהו שכבר לגמרי לא צריך להתבייש בזה, ההפך, כאילו זה ממש טרנד, אני לא יודעת אפילו לקרוא לזה טרנד, כי טרנד זה משהו שכזה בא והולך, זה לא טרנד, זה פשוט נהיה מקובל. זה נהיה מקובל שנשים שמות פאות, כי בא להם לגוון כל יום, וכמו איפור וכמו אופנה, אני אומרת, אם בא לנו כל יום לקום בבוקר ולהרגיש משהו אחר לגמרי ולעשות את זה דרך האיפור שלנו, דרך הבגדים שלנו, אז למה שלא נעשה את זה גם דרך השיער שלנו, you know what I mean? הבעיה היא ששנים אני מזמינה פאות מהאינטרנט, בעיקר על סמך המלצות של יוטיובריות מחול, מקבלת את הפאות האלה ופשוט אומרת, אימאלה, זה נראה כל כך זול, כל כך סינתטי, כל כך לא טבעי, שזה נורא לא אני לשים אותם. אז אני רוצה להגיד המון המון תודה למאיה רפאל, אם אתם לא מכירים אותה, יש לה טיק טוק מהמם, היא מתאפרת מושלם והיא יפה והיא מהממת ואני מתה עליה. היא כל הזמן שמה פאות והיא הכירה לי את המותג הזה. קוראים להם Sea Wigs והם שלחו לי את הפאה הזאת, הם היו סופר סופר חמודים כי מאיה אמרה לי עליהם ואני פניתי אליהם ואמרתי להם שאני ממש רוצה פאה ואז הם הסכימו לשלוח לי, אז תודה רבה ל-Sea Wigs. למה כאילו מאיה המליצה עליהם? כי באמת הפאות שלהם הם משיער טבעי, מאחוז שיער טבעי, והם נעימים ואיכותיים, והם עם הלייס. אני ראיתי כל כך הרבה סרטונים ביוטיוב על טיפים, ואיך לשים, ואיך להדביק, ועם מה להשתמש, כי זה, אני חייבת להגיד לכם את האמת, קצת מלחיץ אותי, זה כאילו נראה נורא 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 מסובך ובא לי שזה יהיה לי קל, בא לי לדייק את הטכניקה שלי כדי שזה יהיה לי קל ומהיר, כדי שזה יהיה באמת פתרון פרקטי בשבילי, כי אם זה ייקח לי יותר זמן לשים פאה משל פשוט לעצב לעצמי את השיער, אז אני פשוט אעצב לעצמי את השיער. אתם יודעים מה אני מתכוונת? כאילו בא לי שזה יהיה משהו שקל, שכאילו פעם, 5 דקות אני שמה וככה אני לא אתעצל ואני באמת אשים אותם. הפאות האלה של Sea Wigs, אני רוצה להגיד לכם למה הם איכותיים, וזה אחרי שראיתי מלא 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 סרטונים ביוטיוב כדי להבין מה לחפש בכלל בפאה, כאילו למה הפאות שאני הזמנתי מבלמי אם אני לא טועה, הזמנתי מכל מיני, מאמזון, כל מיני, וכולם תמיד היו נראים באמת פח, באמת פח. ואני רוצה להגיד לכם למה, קודם כל הלייס, אז זה ממש חשוב, כי גוזרים את זה וזה עוזר כאילו להדביק את זה לראש. דבר שני, זה מגיע pre-plucked, מה זה אומר? ש... כאילו, וואו, איך אני אראה לכם את זה? בואו נעשה ככה, מקרוב. אתם יכולים לראות שיש מין גרדיאנט כזה, שכאילו זה לא רק קו ישר. אתם מכירים את הפאות האלה שאנחנו קונים כאילו לפורים, שהם נורא נורא זולים, עולים כזה 20 שקלים? אז זה, כאילו, עזבו את זה שזה גם לא שיער טבעי, זה שיער סינתטי, אז השיער עצמו כאילו לא נראה טוב, אבל גם הפאה כאילו זה חתוך כזה ככה, וזה לא נראה אמיתי, כי לאף אחד אין שיער שפשוט חתוך ככה, יש baby hairs, וכאילו יש כזה, כאילו השיער הולך ונעלם בהדרגה, ולא באיזה פס ישר, אז זה קודם כל. נגיד סתם לצורך העניין הצבע הזה, שזה מין טורקיז כזה יפה, גם זה שהשורש כהה, אז זה נראה קצת יותר אמיתי, כאילו זה שיער אמיתי. מה עוד? נגיד סתם קליפסים כאלה מבפנים של הפאה הופכים את זה להרבה יותר נוח. הגומי הזה, שבעצם אפשר ממש לעשות את זה לפי המידה של הראש, ואז זה לא זז. יש הרבה בנות ששמות את הפאות בלי דבק או בלי משהו כזה, אני רוצה כן לנסות היום להדביק את זה, אז תקשיבו, אני הזמנתי מאמזון כל כך הרבה שטויות, באמת. אז קודם כל הזמנתי סרט כזה ששמים כאילו על בזמן שזה נדבק, הזמנתי את ה-Got to be Ultra Glued Invisible Styling Gel, כי לפי כל הסרטונים ביוטיוב שאני ראיתי כולם משתמשים בזה. אני גם קניתי דבק, שהוא ממש דבק, וזה, אם אני לא טועה, זה דבק שכאילו, אם אתם רוצים ממש כזה
serious, כאילו שהפעה לא תזוז. קוראים לזה Ghost Bond XL. כאילו הזמנתי ממש מברשת ומסרק לפעות, ואת אלה כבר היו לי בבית, אז אנחנו נשתמש בהם גם היום. והבאתי פודרה, כי הבנתי שגם אפשר אולי לשים פודרה על זה. לא יודע, אני באמת, זה פעם ראשונה בחיים שלי שאני עושה את זה, יש לי כמובן את הכובע. אנחנו ננסה לעשות, ואפילו הזמנתי hair press comb או hot comb כזה מאמזון, שזה לא יודעת. בקיצור, בואו נתחיל. אז הדבר הראשון, כמובן שאני עושה את זה על שיער שהוא לא ממש נקי, כדי שזה לא ממש ישנה, אני הולכת ללכלך אותו. האמת שאני ממש בלחץ, לא בא לי להרוס את הפה. לי יש שיער מאוד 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 עבה, והבנתי שאחד הדברים שבאמת משפיעים אם הפאה תראה טוב או לא, זה אם, כאילו אם יש בליטה של הרבה שיער בתוך הכובע. אז בגלל שיש לי שיער ארוך ועבה, ראיתי כמה טכניקות. יש טכניקה אחת שנגיד עושים פשוט קוקו נמוך ואז מכניסים את הכל פנימה, ובגלל שהשיער שלי עבה אני חושבת שזה לא יעבוד, אז אני פשוט הולכת לעשות את השיער שלי כאילו בשתי צמות. אתם יודעים מה? לא. רגע, שנייה. יו, חם לי, אני עוד לא התחלתי וכבר חם לי. אני חייבת לפתוח את הדלת. אני אעשה פשוט את הקוקו, ואז את זה אני אכניס. כי בא לי שזה יהיה ממש שטוח. יש לי שיער עבה למעלה. טוב, נראה לי אנחנו נעשה את זה ככה. אנחנו נעשה משהו אחר. אני לוקחת מהג'ל. אני בלחץ, נשבעת לכם. אני לוקחת מהג'ל. אנחנו נשים ג'ל. לקחתי לא מעט. Oh my god, it's so sticky. Oh my god, איזה מוזר זה. אז כאילו מדביקים את הכל אחורה כזה. אני חייבת לשטוף ידיים, this is so sticky. רגע, רואים אבל שזה כאילו זה קצת מתרומם, אבל אולי כשאני אשים את הכובע זה יעזור. טוב, אוקיי, עכשיו אני עושה את הקוקו הכי מתוח שאני יכולה. הנה אתם רואים, אני ממש, אולי אני אשתמש בזה, אולי זה יעזור. בעיה, כי יש לי שיער באמת באמת עבה, ואני עושה קוקו נמוך. הזמנתי מלא wig caps כאלה, הם הכובעים מאמזון, זה זול. זה נגיד, נראה לי זה רק זה 4 ב-5 דולר או משהו כזה, כאילו זה ממש זול. אהבתי שכתוב פה 4, יש פה 2. לא, הנה, יש פה 2 על כל אחד כזה. טוב, בגדול זה גרביון. בגדול. עכשיו איך אני אשים את זה? ככה, נכון? אני מכניסה את הקוקו פנימה, רגע זה, כן הנה זה, זה צמוד, זה בסדר, אוקיי. נכניס את הקוקו פנימה. אני מנסה להכניס את זה שכאילו חלק מהשיער יהיה פה וחלק מהשיער יהיה פה, שלא הכל יהיה במקום אחד, שלא תהיה לי כאילו בליטה אחת גדולה. אתם מבינים מה אני אומרת? כי כאילו תראו, הנה זה מבליט את זה. אז אני מנסה להשטיח את זה כמה שאני יכולה. הבנתי שאת הלייס מאחורה מומלץ לגזור קודם כל, כי זה מגרד. בהתחלה לא כל כך הבנתי למה יש את התחרה הזאת, את הלייס מאחורה, ואחרי שראיתי כמה סרטונים, זה נראה לי הגיוני שזה פה אם מישהו נגיד רוצה לעשות קוקו עם הפאה. סיוויגס הם ישראלים, אז פשוט התכתבתי איתם באינסטגרם והם ממש ענו לי שם, והם יכולים לעשות לכם כל פאה שבא לכם בגדול, שזה נורא מגניב, אז כן. וזה ישראלי. אז בטוח אם זה יהיה טוב אני אזמין עוד, בטוח. אוקיי. עכשיו אני צריכה לגזור את הלייס מקדימה, וזה צריך לעשות בצורה טובה. הבנתי שהדרך המומלצת לשים את הפאה, זה קודם כל לשים את זה מסביב לראש, ואז לשים את הפאה, והופה! איך אני אגזור את זה עכשיו בצורה הכי טובה? זה ממש מפחיד אותי לגזור את זה, כי אני רוצה לגזור את זה כמו שצריך. כאילו בגלל שהשורש שלי דומה קצת לשורש של הפאה, זה לא כזה נורא אם יראו את זה קצת יוצא. זה יראה סבבה. אז אני אמורה לגזור את זה סביב האוזן כדי שזה יהיה נוח. אני מתקרבת. אתם רואים שזה כהה? הבנתי ש... זה נראה יותר טוב אם מחמצנים אותם או משהו כזה. אני מצטערת, אני עוד לא בשלב המתקדם הזה, אז אחר כך אנחנו נתמודד. אתם רואים שזה כאילו פס ישר? כן, אולי אני אוריד קצת שערות מזה. כאילו הבנתי שפשוט כאילו באים ו...
פשוט תולשים שערות. והבנתי שגם אם גוזרים קצת מהשיער פה, עדיף כאילו כי זה צריך פשוט לעלות מעל האוזן כדי שיהיה נוח. אני לא אשקר, אני מזיעה, אני בכל כך לחץ. אני מקווה שאני עושה את זה טוב. בטח אנשים שיודעים כבר איך עושים את זה, מסתכלים עליי וצוחקים. נכון? רואים אותי ואומרים איזה ילדה. או מסתכלים ואומרים, אשלי, את עושה את זה לא נכון, תפסיקי. אתם יודעים מה היה יותר כאן? הייתי צריכה להביא קשת או משהו, כי זה כאילו קשה לעשות את זה עם השיער. אני אשים את השיער בקוקו. זה יותר מסובך ממה שחשבתי שזה הולך להיות. זה באמת קשה. אני הולכת לנסות את זה עם הג'ל. לא בא לי לשים דבק כרגע. קודם ננסה את זה עם הג'ל. נראה שאנחנו אוהבים את הקונספט ואז אנחנו נעבור לדבק אם זה יהפוך למשהו קבוע. אז אני לוקחת קצת ג'ל. והבנתי שמה שאני אמורה לעשות זה להתחיל קודם כל עם האמצע. כאילו שמים את זה כאן. כי אני שמה פה את הג'ל ואז עם פן אני מייבשת את זה. והבנתי שמומלץ לעשות כמה שכבות. זה מה שכולם משתמשים בו, הם כולם ממליצים עליו. יואו, יש לי שערות על כל הפנים ממה שגזרתי, שפשוט עכשיו מגרד אותי, משגע אותי. והם ממליצים כאילו לשים כמה שכבות, וברגע שהוא כאילו נהיה דביק כזה, אז מדביקים. ניקח את הפאה ונדביק. איך זה נראה? יואו, זה באמת עובד. סוקו. מכירים את זה שאתם רואים משהו ביוטיוב ואז אתם מנסים את זה בעצמכם וזה עובד? ברגע שהכל מודבק, בשביל זה יש את זה! ושמים על זה במשך כמה דקות בשביל שזה ממש יהיה צמוד לראש ויתפס טוב ויהיה דבוק טוב. This goes like ככה. אבל כתוב בצד הימין של הראש, אבל מה זה משנה איזה צד? יואו, זה יתרומם מפה! רגע, אל תזוז! הנה, נגיד ככה, ו... זהו, זה אמור להחזיק את זה במקום עכשיו. אז ככה, אני, כמו שהראיתי לכם, קניתי את ה-hot comb, אבל עכשיו שאני חושבת על זה, אני חושבת שאני לא באמת צריכה להשתמש בזה כרגע, כי הפאה הזאת ממש ממש שטוחה מלמעלה וישרה. וזה בשביל כאילו להחליק נראה לי למעלה. דווקא מה שאני רוצה לעשות לפה הזאת זה בייביליס. אני כבר עם הדבר הזה איזה 10 דקות, אז נראה לי אני אוריד את זה כבר, ואנחנו נראה אם הכל נדבק כמו שצריך. זה דבוק! אז בינתיים חיממתי את ה... בייביליס שלי, למרות שזה לא בייביליס, זה המקל של המיקה. מה שכיף בפאה זה שאין פה המון המון שיער, אז זה דווקא גם לא ייקח מלא זמן לעצב. טוב, אז אני אמשיך לעצב לי ככה את השיער, או יותר נכון את הפאה, ואני אחזור כשזה יהיה מוכן ומוגמר. אוקיי. איך זה נראה? בוא נראה איך זה נראה. אוקיי, זה עדיין טיפונת פאתי. אני חושבת שכאילו הפס פה, זה דבוק טוב. קודם כל זה דבוק ממש טוב לראש, והחומר הזה, למרות שהנה פה זה מתרועם, פה זה מתרומם. בסדר, לא נורא, אני יכולה להתמודד עם זה. פה זה קצת פאתי, בגלל שהפס פה נורא חד. אז או שאני צריכה כאילו... להוציא, לתלוש עוד כמה שערות פה, או שאולי זה בגלל שכאילו הנקודות הן לא לבנות, נכון? יש משהו כזה שכאילו, אני ראיתי שיש קטע כזה שכאילו they bleach the knots, I don't know, לא הבנתי איך אני אמורה לעשות את זה, אני עוד אחקור את זה. אם יש לכם ניסיון עם פאות, אני אשמח מאוד שתמליצו לי על דברים, על סמך הסרטון שראיתם עכשיו, מה עשיתי לא נכון, תלמדו אותי, כי אני עפה על זה, אבל אני צריכה לדייק את זה עוד קצת, אני חושבת, וכאילו טיפים זה תמיד יעזור, אבל בגדול אני עפה על זה. Oh my God, זה כיף, זה ממש כיף. This is fun, כאילו, וואו.
זה כיף, זה ממש כיף. אז מה דעתכם? Do you like? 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 אהבתם? כן? לא? איזה צבע כדאי לי לנסות? מה אתם חושבים יתאים לי? תשאירו לי הכל בתגובות למטה, אני אוהבת אתכם, אני אפגש בסרטון הבא. Love you guys!